ללמוד לשאול שאלות פתוחות עם סימני שאלה. כי גם עכשיו שאני ואת פה, שאלה יכולה להיות דבר נורא מלחיץ. האם אני אענה להם אחת השאלות שהיא רוצה? וגם שאני שואל שאלה, האם אני מראש מחכה לתשובה, ומה קורה אם אני לא מקבל את התשובה שאני רוצה? תראה ללמד אנשים קודם כל לשאול שאלות עם סימני שאלה. בית שאלות בלי לצפות לתשובה. והדבר השלישי שאני כן אדבר עליו, זה שאלה, ללמוד לשאול שאלות קשות. רואים שלי של שאלה קשה, קשור דווקא לאמא שלי, זיכרונה לברכה. אמא שלי, היא הייתה אחות, וזה היה בקורונה, והיא הייתה כבר כמעט 90, והיא הפכה להיות סיעודית, והיא הייתה בבית, ובאחד הימים שבאתי לבקר אותה, ואז היא אמרה לי משפט, יואל, אני רוצה למות, אני לא רוצה להמשיך לחיות. אני, ממרום 60 שנותיי, יושב מולה, והרגשתי כמו ילד קטן שמחזיק את היד לאמא שהולכת מהגן, אמא אל תעזבי אותי. אבל אז שאלתי אותה שתי שאלות. אמא, את באמת רוצה למות? אמא, את לא מפחדת למות? וזה היה אחת השיחות הכי מרתקות שהיו לי עם אמא שלי בחיים. היא קודם כל דיברה על זה, שהיא מרגישה שהחיים שלה היו נורא משמעותיים, ושהיא מרגישה שהיא השיגה המון. היא הייתה נשואה לאבא שלי המון שנים, בזוגיות מאוד טובה. הילדים, יש לי 2 אחיות בוגרות, הנכדים שלה, יש לה 8 נכדים, הנינים, היא עבדה המון שנים, יש לה חברים, היא השיגה המון בחיים שלה. אמא שלי שרדה את השואה, היא ודוד שלי ברחו מהגטו, היא אמרה, אני לא רוצה לגמור את החיים מחוברת לצינורות בבית חולים, אני לא רוצה לגמור את החיים עם כאבים,